להתאמן. מדוע אני עושה את זה? שמישהו יעצור אותי? בסדר, אני נכנע. קדימה, לאטלנטיקה! נרכב על גלים, נציף את הים, נתקוף ברקודות ועוד שכמותם, נגן על שלומנו מפני אויבים כמו לוויתן. עם זנב דקתן. נעוד אל הקרב עם ציפורן חדה, אויבינו ישמיעו קולות חרדה, ואנו באומץ ננחת בחוף אל הלא נודע. זה הספיק לי, תודה. קדימה טיפ באומץ, תשרפת קנים בלי מורך. קדימה טיפ באומץ, תשרפת קאות בדרך. לאוהדינו נשווה, הטוב ביותר הוא צורך. נלך במים, גם באש. אני יהודי, איתכם גם דש. נרסק סרטנים בעלי צפתות, נחסל קרישים בעלי מלטאות. הקרב הימר למזלנו קצר, והגיבורים חזרו בפאר והדם. נסעד בלי חשבון, נתלבש בסגנון, נטפס על כל הר רק משום שהוא שם. בואו איתי אל הניצחון, נתעד בגאון. הקישון! אסון! טיפ באומץ, דשרפת קנים בלי מורך. קדימה טיפ באומץ, דשרפת קאות בדרך. נלך במים, גם באש. מלודי, איתכם גם דש. שלישייה של גיבורים, אטלנטיקה.